יש עכשיו הרבה פעמים העונה אקשן מאוחר. מקווה שזה מה שהולך היום ולא יבש. הופה. מספיק עם האוקסטים, תוריד תרים. מה אתה אומר? אה? כן? לא, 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 לא. יש את הרשת שלהם. לאט לאט, לאט לאט. תביא אותו שמאלה אם אתה יכול. לא, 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 עמוד. יפה מאוד. תשחרר קצת חוט. תודה. הילד ענק. תן איזה חיוך, יא כוכב. איזה כוכב אתה, יאללה. יא, שחרר. מה שאתה רוצה. דם נראה לך שהוא לא ישרוד. לא, בסדר נראה. אז יאללה, בואי עם החכות כבר, לא? אוי, לא נראה לי שצריך. לא נראה לי שצריך. אל תעיף, פשוט תכניס אותו למים, אנחנו קרובים. פשוט להפיל? כן. לא,